ערב טוב. אתם רוצים לדעת איך רב שלום בז הפסיק לעשן? ובכן, רב שלום היה בית המדרש. יום אחד הוא רואה שחברו ללימודים כשעה תמימה מנקה את הפייפ, את המקטרת. אז היו משנים מקטרת, אז עוד לא ידעו שלעשן זה לא משהו בריא, בטח לא מקטרת. אז הוא ראה את עצמו ואמר, שעה שלמה, כמה אפשר להספיק בשעה? ואז הוא אומר, בטח גם אני, כשאני מנקה את המקטרת, אני לא שם לב, אבל אני מסביר. ואז הוא הפסיק לעשן. לא בגלל שזה לא מריח טוב, או בגלל שזה לא בריא, אלא שעה שלמה לנקות את המקטרת. אז מה אפשר לעשות בשעה? אנחנו רוצים לדבר היום קצת על התחושה הזאת, לקרב, השכל כבר מכיר את הדברים, לנסות לקרב את הניצול זמן, את התחושה של אדם בוגר, אדם רציני, שהוא מתייחס אל הזמן שלו ומסדר את הזמן שלו. לפעמים נראה ש אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. פתאום באים בתורה, יש איזה נייחה כזאת, והתורה זה משהו עמוק, זה צריך לבוא במין איזה נחת רוח ובאיזי. יש בזה גם משהו, אני לא אומר. לפעמים הפרשנות המקהילה שנותנים לזה, עם כל מיני הצדקות למיניהן, שגם זה תורה וכל דבר זה תורה, ופתאום תורה מתה עליה. שאנחנו הילוכנו בנחת ולא מרגישים את השעה הזאת, את חיי השעה של היום-יום שעובר, שאנחנו רוצים. במשך החיים אחר כך אנשים הולכים לאקדמיה, ועומדים שכל שעה שהם עוד ילמדו ייתן להם עוד נקודה שתיים, והתואר הזה, ואחר כך מקבלים לעבודה, צריכים להוכיח את עצמם, וכל שעות נוספות, וכל תפוקה שהם ייתנו, זה יעלה להם במעמד, במשכורת. פתאום רואים שאנשים, הזמן הוא מצרך, הזמן הוא נצרך, ועובדים ובקצב, ומדי פעם אדם לוקח עצמו את ההפסקות, מכוון לעצמו את הוא לא חי בנה, הוא חי ועובד, וטוב לו עם זה. לא תוהו ברע, שבת יצרה. אז כתבנו בכובדרת, כמו הסלנג הזה של חבל על הזמן. אז אני אקח משהו מדין חבל, מדין חובל. כדי לתאר את זה דרך דיני התורה. אדם שחובל בחברו צריך לשלם לו חמש דברים. נזק, צער, ריפוי, שבט, בושת. פעם גם הקבלנו את חמשת הדברים האלה. נרן חי, נפש, נשמה, רוח, חיה יחידה, עד כמה הקבלות. אחד מהדברים זה שבט. עכשיו יש הרבה שבט בגלל הקורונה. הרבה חל"ת למיני. יש אנשים בשבט, מושבתים, סגר. עכשיו, עקרונית מדיני ממונות גריידה, אם אדם מבטל כיסו של חברו. נגיד אדם חוסם את הקומביין או את הטרקטור של חקלאי. צריך לשלם לו? התשובה היא, במוסר כן, בדין אם לא, אם כבר הספקתם ללמוד, דין גרמה, גרמה בנזקים פטור. פטור אבל אסור, אבל פטור. כל עוד לא הזקתי וגרמתי נזק, חבלה, רק מנעתי רווחים, זה אין בית דין של מה אתה יכול לחייב, זה נקרא גרמה. לכן אם אדם נועל את החנות של חברו, וחברו לא יכול להיכנס, אז במוסר זה ודאי דבר חמור מאוד, אבל לטבוע נזיקים אי אפשר על זה מדין תורה. כי זה גרמה, מנעתי ממנו. אז למה שבט אדם יהיה חייב? נזק אני מבין, צער, ריפוי, צריך לרפא לו את היד שנשברה. אבל זה שהוא לא הולך לעבודה, למה אני אשלם לו? מה זה שונה מאם נעלתי לו את החנות? זה תשובה. אדם לעמל יולד. אצל האדם, בשור, במכשירים מסוימים,
זה גרמה. אפשר לעבוד עם השור, אבל לא שאם נעלת את השור, לא הזקת לו. אבל אדם, כשהוא לא עובד, אתה משביט אותו. אדם צריך כל הזמן לעבוד. הוא לא יכול להיות בניוטרל. זה לא אדם. זה בעל חיים, כאילו. שלפעמים הוא הולך על העץ לקטוף מאכלים לעצמו, הוא חופר. אדם הוא עובד. כל רגע ורוגע שהוא לא עובד, שהוא לא בתנועה, זה השבטה. זה השבטה, כאילו אתה משביט את הבן אדם. זה לא מניעת רווח, זה גרימת הפסד. אדם שהוא במנוחה, כשהוא לא צריך להיות במנוחה, ולכן גם פה הייתי פונה לחל"ת, שאני חושב שיש פה איזה קטע לא נכון כלכלית, שהמדינה מדי מעודדת, צריך לעזור למי שככה, אבל בעיקר צריך לעודד תעסוקה, גם בזמן הזה לא הנושא של התעסוקה שלנו עכשיו. אבל אנחנו יכולים לשלם על זה אחר כך ביוקר, על ההרגלה הזאת של האנשים להיות בבית ולקבל כספים בלי שהם עובדים. אנשים ויר כי טוב ואת הארץ כי נעימה, והתחילו להתרגל כאילו למציאות הזאת של כסף שגדל על העצים. בשביל כבוד צריך לעבוד, והכבוד הוא לא כבוד חיצוני. זה עבודה, אדם בעבודה, בעמל, ואם לא, זה דין חובל. חבל על הזמן, זה חובל. אדם שהוא מתפנק, אדם שהוא לא חש את הכאב, את הצער, שכשהוא לא מנצל את הזמן, שהיום נמרח לו כזה, והוא קצת נכנס בבוקר, ואחר כך, אחרי קניין תורה, הוא צריך לנוח קצת ולנפש, והוא נכנס לסדר בוקר, וקצת היה לו כואב וראש, ואחרי שירותים וחזר, וחיזוק עוד קפה. הוא חובל בעצמו. זה חבל. זה חובל, לא רק איזה חבל חלבי כזה. זה חובל בשרי, זה ממש פוגע. ואי אפשר שישיבה ובית מדרש יהיה מקום כזה של אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה, אלא במקום הזה של החירות. חייבים לסגל לעצמנו את הדרך ארץ אפילו, הייתי אומר כרגע, שקדמה לתורה, שבאתי לעבודה, אני אדם רציני, ואני מסדר את הסדר יום שלי, ולאט לאט הון מעבל ימעט וקובץ על יד ירבה. על יד, כל פעם עוד צד, ועוד ידיעה, ועוד הלכה, ולאט לאט בונה לעצמו אדם, את היסודות העמוקים, את השורשים, לא רואים את זה ממש. זה לא כמו שאתה עובד עוד שעה נוספה ונוסף לך במשכורת עוד כמה. אבל כל שעה שאדם לומד, זה מצטבר. וקובץ על יד ירבה. עוד קובץ, עוד הלכות ועוד ידיעות ועוד סברות. ופתח ופתאום הוא רואה את הכוזרי ואחר כך קורא את הרמב״ם ועוד שורות במערל. אוכל מערל, עוד פעם. פתאום הדבר הזה נמצא, הוא קיים. זה לא הולך לשום... זה קיים. גם כשילדים מצעירים עץ לא רואים שורשים, זה לא אומר שלעץ אין שורשים. גובה העץ כעומק שורשיו. וכל הידיעות האלה, כל הסברות, כל הרעיונות שאדם מגבש, הוא בונה לעצמו את היסודות העמוקים, שאחר כך הבניין אפשר לבנות עליהם קומות נוספות. אבל צריך, לא באים לישיבה ללקט כמה רעיונות וכמה סברות, ומרגישים טוב עם עצמנו. זה המוסר שאדם צריך לתת לעצמו, זה הזמן, הערך שלנו לזמן, ותחושה של ניצול הזמן במיטבו. אבל זה היה נכון באופן כללי בכלל, שאדם צריך תמיד לעבוד. אבל כשזה נכנס לבית המדרש, נכנס לתוך עולם של תורה, זה מקבל כפל משמעות. אני רוצה לקרוא איתכם את המשנה בפרקי אבות, שאומר רבי יהושע בן לוי, חתנו של רבי יהודה הנשיא, אתם אולי מכירים את זה, אבל לענייננו אולי זה יתחבר טוב. אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום בת קול יוצאת מהחורב, ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, שנאמר נזם זהב באף חזיר, נזוף, נזם זהב באף, אז נזם באף, זה נזוף. אישה יפה ושרת טעם, ואומר, הלוחות מעשה אלוהימה והמכתב, מכתב אלוהים חרות על הלוחות, אל תקרי חירות, חרות אלא חירות, שאין לך בן חורים, אלא מי שעוסק בתורה, וכל מי שעוסק בתורה תדיר,
הרי זה מתעלה, שנאמר, מתנה נחניאל, ומנחליאל במות, מתעלה. אז עכשיו אנחנו צריכים לפתוח את האוזניים, ולשמוע את בת הקול שיוצאת ומחסת אלבונה של תורה. כשאתה רואה אנשים באוילם, עובדים, מתרוצצים, מזיעים, מגיעים להישגים, במדע, חלל, כובשים את החלל, מסתכלים דרך מיקרוסקופ בדברים שהם... יגעת או מצאת? אז התורה גם כן מכרזת, אוי להם לבריאות מעלבונה של תורה. שאם אנחנו נתייגע בתורה ונעסוק בתורה תדיר, מנחליאל במות, הקדוש ברוך הוא נוחלו אל ומגיעים להישגים עליונים. אבל זה אי אפשר לבוא לישיבה ולהרגיש בן תורה שהאדם מנצל 3-4 שעות ביום. קצת בבוקר, חברות הבוקר נותנת עוד שעה, שעה וחצי, וסך הכל, מה? בניש. הוא סברה יפה, הוא למד משהו בבבא קמא, הוא שמע פעם שיעור יפה בתנ"ך. בניש. זה עלבונה של תורה. זה נזוף. זה אישה יפה. אני לא רוצה להגיד על החזיר יותר מדי, שלא זה... חזיר, כתוב, נזם זהב באף חזיר. בעל חיים היחיד שפורס תלפיו ואומר תאור אני. זה בעל חיים היחיד בכל העולם, שרק התלפיים שלו, שיש לו סימן תרה חיצוני, אבל אין לו סימן תרה פנימי. לכן אתה מסתכל עליהם בחוץ, הוא אומר, תאור, יש לו מפריס פרסה. אבל בפנים הוא לא מעלה גירה. אישה יפה, שרה טעם. אתה רואה לפעמים כל מיני אנשים שלמדו בישיבות, זה נראה יפה, נראה טוב. גם הוא בן איש, גם הוא הגיע לפעמים להגיד את הדבר תורה, יודע דברים בסיסיים, שיפה, השרת טעם. זה, זה לא, אלה זה את כל, זה כמו עגבניות של ימינו. נראים יפה כזה, אבל מי שהכיר פעם עגבניות, היה להם עגבניות כמו היום בעגבניות שרי, שזה זה טעים, זה לא רק נראה טוב. זה צריך המכתב, מכתב אלוהים, חרות על הלוחות, כתבי מלוח ליבך. אדם שעוסק בתורה תדיר, והוא רוצה לדעת את התורה ולהקיף את התורה ולהעמיק בתורה ולהיות מחובר אל תורה. לא שיש לו חיים, ואחר כך עוד כמה ידיעות של תורה וזה. כשאדם בא לישיבה, הוא מתכוון חרות על הלוחות, אין לך בן חורין. הוא פתאום בן חורין מהיצר הרע וכל ה... הוא לא כבר נמצא איפה שהוא היה מקודם משועבד לכל הלכי רוח וכל התרבות שלפעמים באנו ממנה. נחרט אצלו משהו אחר, זה צרוף שם משהו אחר. אבל זה אומר איזשהו מאמץ, יום יום, איכות של לימוד תורה. אולי אני קצת, יש שער שנקרא ביטול תורה, באורות התורה. אז הרב מדבר שם גם על ביטול תורה באיכות. ביטול תורה נחשב לכל אדם לפי מדרגתו. מי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, והוא מתעצל ומתפחד, מואס הוא במעלתו עליונה. אז הוא מסיים שם שהקדוש ברוך הוא ויתר על עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, ירגו בל יעבור, ולא ויתר על מעשה של תורה. אם אדם רק קורא לפעמים, גם בסדרי אמונה, את הדברים היותר קלים, זה גם לפעמים ביטול תורה. כי לפי מעלתו הוא יכול עכשיו ללמוד רמח"ל. הוא יכול ללמוד עכשיו... רמב"ם, גם דברים אחרים, אבל חרות על הלוחות, זה צריך, התורה צריכה להיות כתובה על לוח הלב, זה אי אפשר ללמוד תורה רק קראים קראים, או זה בהוותה תשקע תמיד, כל מי שעוסק בתורה תדיר, הרי זה מתעלה. הוא לא צריך להתחיל הפוך. אדם רוצה להתעלות מנחלה, הוא רוצה התעלות של להרגיש שהתורה זורמת לו בדם, שהוא חושב מחשב את התורה, שהוא לא רק יודע כמה דברים, אלא מעיין המתגבר. בהתחלה זה קשה לראות את זה. איך הסוגיה היום שלמדתי בסנהדרין ואתמול יוצרת את זה וכו'. אבל יש אמון, אמונה בתורה. את הבת קול שיוצאת מאחורי ואומרת אוי להם לבריאות מעלבונה של תורה. אדם תובע את עלבונה של תורה.
והוא נכנס לתוך סדרי הלימוד, ומסכם את הדברים, וחוזר על הדברים כשצריך, מתייחס ברצינות, אז מתענה. מנחליאל במות. זה... ואם אני אומר, יש צער כזה של המושג הזה של ביטול תורה, שאנשים... הרבה, עוד פעם, כל אחד לפי השיעור שלו, ולפי השנה שהוא נכנס, והמקום שהוא הגיע מהבית, הכל צריך להיות בסבלנות ובסובלנות. אבל המגמה, היא צריכה להיות לתת עבודה. להרגיש שאנחנו רוצים להתעלות. וההתעלות, בטח בתורה, קודם דיברנו גם בדרך ארץ, שזה לא נכון לאדם להיות בניוטרל, ולשוטט קצת, ולאסוף כל מיני דברים. אלא להיכנס לדרייב, למצב, בורר מצבים, מצב מוד שלעמל יולד. זה באופן כללי בדרך ארץ, אבל בתורה אי אפשר בלי זה. זה לא משהו שהוא רק תנאי כזה. התורה נקנית במי שממית עצמו עליה קצת. והוא מוכן, הוא רוצה להיות בן חורין. הוא רוצה להשתחרר מתרבות עכשוויסטית כזאת. שיותר נהנים בה וצופים בה וזורם כזה. מרגיש שהוא בשליחות, הוא במשימה, הוא רוצה התקשרות עם ריבונו של עולם. קצת הקודש. פקודי השם ישרים מחי לב. צוות השם ברא מאירת עיניים. הוא רוצה שהאר עינינו בתורתך. הוא רוצה לפתוח את העיניים ולראות את הדברים בצורה אחרת. הוא רוצה פתאום להסתכל על בעין הטובה לעולם. והראה אליו השם, פרשת שבוע. פה אני מזכיר את זה בכל מיני הסדויות. וירא והנה שלושה אנשים. וירא וירוץ לקראתם. גדולה הכנסת אורחים מקבלת פני שכינה. פתאום הוא רואה את השם, ופתאום הוא רואה אנשים. לפני כן הוא לא ראה את האנשים האלה, אברהם אבינו. אבל כשאברהם אבינו קיבל פני שכינה, ואברהם אבינו היה בעבודה, ממסע למסע, לך לך, לך לך כל הזמן, הלוך ונסוע. אתה רואה את אברהם אבינו, האבא הקדום שלנו. אז כל הזמן בתנועה אל היד, ואז פתאום הוא רואה את הדברים אחרת. האר עינינו, דבק ליבנו. זה אפשרי, מה שאני... זה קיים, זה קורה. זה לוקח זמן, אבל בסוף זה קורה. אנשים שמתחברים אל התורה, והתורה היא כתובה על לוח ליבם, וזה חירות, אז מנחליאל במות. מתעלה. הוא יוצא מהגדר של נזוף, של נזם זהב, אישה יפה. בן איש כזה שהוא יפה, הוא במות, עולה. ודבר נוסף ואחרון, ובין דן קורון אני רוצה להדגיש אותו קצת גם, למרות שהוא קצת גבוה כזה, שלימוד תורה זה יותר לא רק לאדם הפרטי שתהיה בן חורין, אלא מגויסים. לימוד תורה זה אידיאל, יש משהו סגולי של... כשאנשים לומדים תורה, הם מקיימים את העולם, יום השישי. למה כתוב יום השישי בבריאה? כי העולם היה תלוי ועומד עד היום וב בסיוון, השישי בסיוון שבו ניתנה תורה לישראל. אם אלה בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. שהלימוד בתורה והגות בתורה היא לא רק לאדם הפרטי, היא מקיימת את העולם. כשבא יהושע לכבוש את הארץ, אז הוא בא כתוב ביריחו, המפגש הראשון שלו היה עם מלאך. ויהי ביהושע ביריחו, ביריחו זה העיר הראשונה שהולכים לכבוש, וירא והנה איש עומד לנגדו. הנה בשער הכניסה לארץ ישראל עומד מלאך. אז יהושע הדואג אומר, הלנו אתה או לצרינו? אתה איתנו או נגדנו? אז המלאך אומר, לא איתך ולא נגדך, אני ממקום אחר. שליח אלוהים אני. שר צבא השם, אתה באתי. ויפול יהושע על פניו. וישתחו, מה אדוני מדבר על עבדו? שאל נעליך המקום קודש. חזל דרשו, אתה באתי. אמש, הגמרא במגילה אומרת, ביטלתם קורבן תמיד של בין הארבעים. והיום ביטלתם תורה. אז אומר לו שואל, על מה באת? על הקורבן ששכחנו אתמול, שביטלנו? או על... על אתה באתי, על ביטול תורה.
הרד"ק הוא מעריך בצורה אפילו קצת חריפה, אבל לא כל כך כאילו, מרחות, הוא היה אהב את המדרש הזה. אבל מה, במלחמה יהושע. כאילו, אפילו המלאך בא חרבו שלופה בידו. זה שר המלחמה. אתה באת על ביטול תורה באת? אמר, כן. אז אנחנו אומרים לרד"ק, כן, זה, אתה באתי על ביטול תורה. כי על זה נלחמים. אם זה חרבו שלופה בידו, החרב, הספרה והספר ירדו כרוכים יחד מהשמיים. החרב והספר, זה אולי הסמל של ישיבות ההסדר. החרב והספר. אבל זה לאט החרב המתהפכת. זה לא רק חרב שמנצחת במלחמות. זה חרב שיכולה, שמי שלא יעסוק בזה, ידקר בזה. אנחנו באים לארץ ישראל כדי להקים פה מדינה של תורה, ועולה של תורה, ותחייה של אומת הצדק האלוקי, בת נדיב, בנו של אברהם אבינו. ולכן חשוב שתוך כדי הלחימה, יהיה תלימוד תורה. במעמד הראשון, בכניסה לזה, מעמד הר סיני, שענה עליך מעל רגליך. זה מעמד שחרב שלופה בידו. זה אולי אפילו מעמד שמחזיר אותנו לחטא אדם הראשון, שגורש מגן עדן, ויש שם את לאט החרב המתחפכת ששומרת את דרך עץ החיים. אז אתה עכשיו לוקח את החרב ורוצה לכבוש את המדינה? פעם אחת עם חרב, פעם אחת עם כלכלה, פעם אחת עם מערכת בריאות נכונה, מערכת משפט צודקת. הכל נכון. אבל אתה באתי, אם לא יהיה עם זה לימוד תורה, זה המנוע הצמיחה היותר גדול. כל מי שיושב פה, ביום מן הימים, בקרוב, יהיה לו חרב כזאת או חרב אחרת, נעבור גם שעבר כבר דרך הצבא, ואחר כך דרך כל אחד, אם שר הצבא הזה חרבו שלופה בידו, וכובש יעדים חדשים שהמדינה רוצה לכבוד ולתפארת, לתפארת מדינת ישראל. אבל אתה באתי, אם לא תיקחו איתכם את התורה, ותבינו שבשביל מה אנחנו נלחמים, ולכן לימוד התורה גם בעת מלחמה. אם יש זמן שאפשר ללמוד תורה, אז התורה יחד איתנו. אם עכשיו צריך להילחם 24 שעות, אז נלחמים 24 שעות, עד רידתה, ואפילו בשבת כמו שאומר, וזה לומדים מיריחו גם כן, עד רידתה. אבל הביטוי או מינוח זה ביטול תורה, זה לא צריך עוד ועוד, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך אומר ישוע. והגית בו יומם ולילה, כשאם אתה הפוך ברית מחדל, שאם אתה לא לומד, אתה מרגיש את הצער הזה של הביטול. מתבטלת בתורה. עכשיו פעם, בעולם הישיבות, שהעולם הישיבות היה יחסית קטן, והיה מעט, האליט, זה גם היה יוצר איזה תסביכים נפשיים לפעמים, שאנשים רגע אחת לא למדו, והיה צריך לשחרר את זה קצת, לפתוח, להרחיב, להגיד גם זה תורה, עת לעשות לו שמפרו תורתך וכו'. אבל היום המצב הוא הפוך. אנשים באים מאיזשהו נאי חם, מאיזשהו אולם של חולין, ותורה נתפסת כאיזשהו עוד יתרון, עוד מעלה, עוד, אבל זה הקצפת הדובדבן. זה לא הדובדבן, זה הלחם והמים. בלי זה, לא הזכיר תורה בארץ, מחזירים אותו. אין ארץ בלי תורה. זה עוד מדינה אירופאית, עוד איזה כוכב בארצות הברית. אז זה לא, באנו לפה אחרי 2000 שנה להקים תורה, אם צריך את החרב ואם צריך את המתמטיקה, ואם צריך את הסייבר, מה שצריך, אבל התורה היא נוכחת. ולכן, התחושה הזאת של ביטול תורה, שאדם מכניס לעצמו, אתה באתי, שאנחנו נלחמים עכשיו, פעם אחת על המדינה, ואחר כך עם זה, עם קורונה, שהמדינה תהיה לתפארת, שהיא לא תהיה מייצגת, איך מתמודדים עם מגפה עולמית והזדמנות. אבל הכל מונע מתוך בית מדרש, מתוך ויילן יהושע בלילה הוא, לן בעומקה של הלכה, ככה כבר שם מסיימת. ויילן, לישון על הסוגיה, לישון על זה, לעכל את זה בעין, לעבד את זה בעין. להרגיש שזה חרוט בתוך מאי, שאני מרגיש שהתורה שאני לומד היום, או כשאני אחזור פעם אחת מהעבודה, ואני אהיה עייף, ובכל זאת אני אלך לשיעור דף יומי, או שאני אעביר בעצמי דף יומי, או שאני אלמד אפילו בבית, אז גם אחד זה הופך אותי להיות יותר בן חורין,
ובמקום לזוף, זה הופך אותי להיות מעיין המתגבה, וכל הזוכל, תורה לשמוע, זוכל דברים הרבה, ופעם אחרת, למעלה, למעלה, אני עם שר צבא השם, פועל דרך לימוד התורה שלי, מחזק, דרך, לא פחות מתפילה. אני לומד עכשיו תורה, והדברים עושים את שלהם. זה אמונה בכוחה של תורה. זה עובד. שעם ישראל, שכל צינור מביא את התורה שלו לתוך המדינה. גם בנסתר. גם לא מבינים בדיוק איך. איזה סוגיה אני לומד עכשיו, מה זה בדיוק ייתן לי וזה. זה הבריתי. זה הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אתם תשמרו את תורתו, אני אשמור את הדברים שאתם צריכים. שהם יהיו ברוח הזאת של הדברים שאתם שומרים. זה ספר הברית. נסכם, דיברנו קצת על תחושה. עכשיו זמן חורם, אמרתי, נתחיל עם זה, כי יש עכשיו הרבה זמן, ולא כל דבר מוציא אותנו חגים וחגיגות ודברים כאלה. יש עכשיו זמן, זה ימים שלמים, רצף של תורה. אז התחושה הזאת שאנחנו נכנסים ברצינות אל תוך הזמן, ומנצלים את הזמן, ומסדירים את סדר היום שלנו ואת החברותות, ולוקחים לעצמנו יעדים חדשים. אז קודם כל שלא יהיה שבט, שלא יהיה חבל על הזמן, שאדם לא יחבול בעצמו, והתחלנו מנושג הזה של אדם לעמל יולד. שאדם לא עובד, הניוטרל הזה הוא פשוט פוגעני. רואים את זה בעיניים. אנשים שמבזבזים את הזמן, ומשהו נשחק שם. הם כאילו עוברים למינוס, לא רק נשארים. על שדה איש עצל עברתי, והנה העלה כולו חרולים כמשונים. אין ניטרליות. אם אתה לא זורע חיטה בשדה, צומח שם הקוצים. כבר עדיף תלמד בגרויות או דברים כאלה. אם זה... העיקר שלא יהיה עצל. אם אדם עצל, גדל בשדה הוא בור, שדה בור. גדלים שם הדברים לא טובים. אדם צריך להיכנס להילוך, לעבודה. אחר כך אמרנו שזה בא לתורה, אז זה לא... אם זה רק משהו יפה ונחמד ועוד כמה אידיעות, זה נזוף. הוא לא שומע את אלבונה, זה מעליב את התורה. שמתייחסים אליה כמו איזה קצפת וממתקים. התורה זה הבסיס שעליו ייבנה אחר כך כל המערכת של החיים. זוגיות וחינוך ילדים ושליחות וקהילה. כשאדם עובד, נלחם על החיים וזה זהות שלו, זה חרות על הלוחות, זה בנפשו. לא הבנתי את הרשי, אז אתה סבבה, נבין את הרשי הבא, מקסימום. אתה מפצח את הרשי, מה כתוב פה? מה הרשי התכוון? מה הבא יחולק על רבה? מה הרשבה אומר? שקוראים רשבה זה כאילו... מה הרשבה אומר? כשהרשבה אומר, או בסנדרין זה יד רמה. כשהיד רמה כותב משהו, פתאום ויר עינינו, משהו נפתח בראש. פתאום אתה מרגיש שאתה יותר בן חורין. אחר כך גם אתה ניגש אל הפייפ, אל המקטרת, אתה מפסיק לשן, הוא מפסיק כל מיני הרגלים אחרים. פתאום אתה רואה שלא כל וואטסאפ מוציא אותך כרגע מהריכוז. אתה בן חורין, עלית, מנך לי אל במות. משהו גבוה יותר, עצמתי יותר, כנפי רוח. וכל זה גם הביא אותנו לרוח הגדולה. אתה באתי, אנחנו נלחמים על ארץ ישראל, בסך הכל עבר 70 שנה. אנחנו לא יודעים עכשיו מה יהיה בארצות הברית, וכמה אנחנו מוכן לשען וכל הדברים. פתאום יכולים להיות לא רק קורונה, קורונה יכול להיות גם קדימון לסידוי שיתראה בראשית עם ריבונו של המוצא. אנחנו צריכים להיות מוכנים ששר צבא השם שמגיע, אומר, אתם נלחמים על הארץ וכל ה... אבל אתה באתי על ביטול תורה. אם התורה לא תהיה מקוימת ויבטלו את התורה, אז של נעליך, זה אדמת קודש. אתה בא לאדמת קודש, זה לא איזה מדינה שרק מקלט בטוח, שצריך להסתדר בתוכה וגם קצת נלמד תורה. אתה באתי, התורה היא חיונית. לא אמר תורה בארץ, מחזירים אותו. על בריתך שנשמת, אבל על תורתך שלימד אותנו. דה לך על הארץ הטובה, על תורתך שלימד אותנו. כי זה המטרת הביאה לארץ. וכשאנחנו פה מגויסים, ומחר על הבוקר שיעור בית נושאים, העברנו שיעור שלם, להתחייל, ומחרתיים שיחזרו כבר הם מחוילים, אז הם חיילים שלומדים תורה. עכשיו הם חיילים, כבר מחוילים, אבל לומדים תורה. תורה שהיא מחוילת, מחויבת, שפועלת ומשפיעה על עם ישראל. פעם אחת כלפי שמיה בנסתר, בצד הסגולי, אבל פעם העיקרית זה שפתאום אחר כך בהמשך החיים, התורה הזאת תיתן את הפירות שלה, של אנשי תורה ועמל של תורה, שהתורה כתובה על לוח ליבם, הולכים עם שר צבא השם להקים פה מדינת מופת
מדינה ששם שמיים קוראו אליה בעזרת השם. טוב, נעצור פה.